נשיא איפה, מפכ"ל המשטרה לשעבר, יעקב טרנר היקר, מפקדי, ניצבים בדימוס שמעון לוי ויוסי פריאנטה, ראשי הערים, מכובדיי, אנו מבקשים לבטא את הערכתנו הכנה לשותפינו הרבים, לכם, כל אחד ואחד מהיושבים כאן, על שיתוף הפעולה הפורה במהלך כל ימות השנה, בשגרה, במבצע ובחירום, ומשוכנעים כי יחד, בסיוע ותמיכה הדדית, נוכל גם נוכל למשימות הרבות העומדות לפתחנו. איך שנכנסתי, הרגשתי כמו חתן בר מצווה. כולם באו, שיבקו, סך הכל יש פה, אני חושב שלמעלה מדור שלם שאני לפחות כשהגעתי למשטרת ישראל, חלקם היו המפקדים שלי, חלקם האחרים עבדו איתי, אבל בסך הכל יש פה היסטוריה שלמה למשטרת ישראל. חברים, קודם כל תודה לכם שבאתם, זה ערב קפרנה שאנחנו ככה החלטנו לעשות שינוי מאותם ערבי גיבוש שאנחנו עושים בתל אביב, או אמת גיבוש, אז בואו ליהנות ותודה רבה לכם וערב טוב. בואו נגיע לברך אתכם בשם נשיאות איפה, שם נשיא איפה יעקב טרנר, סגניתו גל שרון וגם רכז התרבות שבאמת נבצר ממנו להגיע. וגם לבתי ספר ומחלקים, צעצועים, קצת ממתקים, יישר כוח לכל אלה שתרמו. אני שוב שמח להיות כאן בנגב עם הסניף הרציני והמכובד שהוא בולט לטובה מכל הסניפים האחרים שלי ברחבי הארץ.